בוקר טוב, יום ראשון, פרשת עקב. היה עקב תשמעון, פרש רש"י, שאדם דש בעקביו. לכן עקב לא תשמעון בקול השם, הוא עבירות שאדם דש בעקביו. עיין מה שכתב מורי בהפלאה ז"ל, ונראה. דהיינו גדרים וסייגים דרבנן שאדם דש בעקביו, כי הם קלים בעיניו. וסמך מ' משיב עליהם ומסית האדם לעבור עליהם, ועונשם מרובה. חביה דרבנן דלת לאסותא, נחש, נחישה של חכמים שאין לה תרופה. והיינו פטן, חירש יעתום אוזנו, אשר לא ישמע לכל מלחשים חובר חברים מתוכם. מידה כנגד מידה, הוא לא שמע לכל מלחשי דאורייתא, חובר חברים מחוקם דברי חז"ל, יענש בפטן הנ"ל. אשר אמר אשר לא ישמע לכל מלחשים, כי ידוע כי פסוקי דזמרה, המה סגולה לזמר עריצים ולהחית. סיטרא דנחש, וזה לא ישמע לכל מלחשים פסוקי דזמרה, והרמז הוא, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. כי אותיות קודם נחש זה זמר, והיינו ישופך ראש, פירוש אותיות שבראשו של נחש. הוא כאן החתם סופר משחק עם המילים האלה, בסדר. אז אפשרות אחת זה על איסורי דרבנן, אבל אפשרות שנייה הוא מציע, ויש לפרש על שני עניינים. או מצוות שמקיים בדישת עקב, או שעוברים עליהם בדישת עקב. למשל, הנה בשבת אסור לפסוע פסיעה דקה, וכתיב אם תשיב משבת רגליך, ושכרו, ואכלתיך נחלת יעקב אביך. וההפך, מצווה לרוץ לבית הכנסת ולבית המדרש, כי הוא חייך ואורך ימיך. ואמרו בגמרא, אפילו בשבת, ילכו הסלגה דעתה חמינה, מכל מקום חוזרים ונפרעים ממנו, חטא חילול שבת ולא יזכה לנחלת יעקב אביך. על כן אמר, והיה עקב תשמעו, שמצווה שדש בעקביו לרוץ לבית המדרש, מקיים אף הפי שעובר על מצוות שבת שדש בעקביו. מכל מקום משמר השם לוקח את הברית ואת החסד. אוקיי. לעומת זאת, הרמב"ן מציע אפשרות אחרת. והרמב"ן כתב, דמשפטים משמע שהבדין מחללים, דנים מחללי שבת, עובדי עבודה, זרה וכדומה. ולפי עניות דעתי רמז כאן, שלפעמים בדין מכים ועונשים על עבירות שאדם דש בעקביו. כלומר, דווקא עבירות שאדם דש בעקביו, לפעמים, שנישואי דרבנן, כפי שחתם סופר אמר, בדין דווקא עליהם מענישים, כמו שאמרו, בדין מכים ועונשים שלא מן הדין. הוא מעשה באחד שרחב על הסוס בשבת והביאו לבדין, וסקלו, לא שחייב לכך, שחייב בזה, הרי זה רק איסור דרבנן, אלא שהשעה צריכה לכך. וביורה דעה כתב, ושולחן ערוך, שאין לחוש אם יצא זה מן הדת. כי אין לנו לחוש על היחיד הזה ולהרוס יסודי הדת על ידו. והיינו, לא תגור מפני איש. תראו שלא לראה מפני קלקול האיש שיצא לתרבות רעה על ידי זה. אין לחוש לזה. נקודה מאוד מעניינת של החתם סופר. ותמה הרמב"ן, מה הייתה, מה, למה כתוב היה עקב תשמעו את המשפטים, למה לא כתוב העדות והחוקים? והנה בפרשה השנייה כתוב כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרון לעשות למען תחיון. ופרשו המפרשים חיי עד לדוב כבו. והארץ היינו ארץ עליונה. לפי זה אני אומר, לפי מה שכתב מורי בהפלאה. משום מה אחי אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם לך לך ועברך וגדלה שמך להרבות לו שכר. אבל אפילו אחי לא יפנה אל כל אלה, לא יעשה את המצוות בגלל זה, רק לשם שמיים לעשות רצונו יתברך שמו. וזהו ניסיון גדול. והחינמי אמר להם משה רבנו, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, התוכחה וכל האנשים ומידת הדין, ועקב המשפטים הדינים האלה, ושמרתם ועשיתם מחמת יראת העונש, גם אם תעשו את זה לא לשמה, אפילו אחי אהבך והרבך אפילו שלא לשמה. ומעתה אחרי אשר ידעת שתזכה לו כל הברכות על ידי קיום התורה מחמת יראת עונש, אתה תבחר לשמור כל המצוות הלאה. למען תחיון חיי עד ותירש ארץ העליונה. אוקיי. עוד קטע אחד קטנטן. ושמרתם ועשיתם. כמו ואביו שמר את הדבר. ושמרתם ששומר ומצפה מתי יבוא לידי לעשות נחת רוח ליוצרי. כלומר, ושמרתם זה לא לעשות. מה זה, מה ההבדל בין לשמור לבין לעשות? אלא לשמור זה לצפות מתי אני אוכל לעשות את המצווה הזאת. אז ושמר השם לך שעומד ומצפה לתפילתם. של צדיקים, מתי התפללו ועמלה את מבוקשם. ואמרו חזן מפני מה היו הצדקניות רובם עקרות, עקרות, שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם. ועל זה מסיים כל מדווה מצרים הרי אם אשר ידעת לא ישימם בך.
ונתנה בכל שנאיך, כי אף על פי שמתאבל לתפילתם ומשים אותם מקרות, או צריכים לשאר דברים כדי שיתפעלו ויענם, מכל מקום, את מדווי מצרים הוא לא ישים בהם כדי שיתפלל. זה לא. הוא רוצה הכרות, הוא לא רוצה מחלות קשות. וכשמתאבל לתפילתך בזה, הוא נתנה בכל שנאיך. מכה מהלכת בין השונאים כדי שיתפללו ישראל, שלא תבוא חלילה עליהם. שלום שלום ובוקר.